מנהרת הזמן, ספר 42, תוכנית החלוקה. כתבה גלילה רון-פדר עמית. פרק ד', שבו שרון מזהה את הילד שעלה על השולחן. עד ששרון ואני הגענו אל החדר המואר, שלי כבר הספיקה לגלות למייקל את סוד המנהרה. הוא לא נראה מופתע. כמו אחותו, גם הוא ראה סרטים וקרא ספרים שבהם פגש מנהרות זמן. אף על פי כן, הוא בדק את השעון של שלי, ואולי הוא נעצר בגלל איזו תקלה. כאשר השעון לא חזר ללכת, הוא ויתר. כמו אחותו, גם הוא זכר את מה שאמרו אמרה בשדה התעופה, שמתחת לאדמה של ירושלים יש 3,000 שנות היסטוריה. וגם הוא חשב שכנראה זה בדיוק מה שאמו התכוונה לספר להם, שירושלים מלאה במנהרות זמן, וכאשר אתה מגלה אחת מהן, עליך להיכנס פנימה וללכת למקום שהמנהרה תוביל אותך. למה התכוונה אמא של מייקל ושלי כשאמרה את מה שאמרה על אדמת ירושלים? לדעתי, היא לא התכוונה למנהרות או למערות, אלא לחפירות ארכיאולוגיות. מי שמכיר את התנ"ך יודע שדוד המלך בחר את ירושלים להיות עיר הבירה של היהודים. זה קרה לפני יותר מ3,000 שנים. מאז העיר נבנתה ונהרסה, ושוב נבנתה ושוב נהרסה. גם הנוצרים והמוסלמים ראו בעיר קדושה. בגלל זה, כמעט בכל מקום שבו חופרים באדמת ירושלים, מגלים שרידים של בתים וחפצים עתיקים מתקופות קדומות, אפילו מתקופת התנ"ך. והנה עכשיו, העיניים של מייקל ושלי הבריקו, והם דחקו בנו להתקדם מהר ככל האפשר. הם היו קצרי רוח לגלות לאיזה תקופה ולאיזה אירוע הגענו. בחדר המואר שהתקרבנו אליו היה חלון. ארבעתנו נצמדנו אליו והצצנו פנימה. בחדר הצטופפו כמה אנשים, וביניהם התרוצצו כמה ילדים. היו שם 2 נשים קשישות, שנראו סבתות. היו שם 2 גברים קשישים, שנראו סבים. היו שם 3 נשים שנראו בערך בגיל של אמא שלי, והיו שם 3 גברים שנראו בערך בגיל של אבא שלי. אישה אחת החזיקה תינוק והאכילה אותו מבקבוק. ילד שנראה בערך בגילנו עמד בין 2 גברים, ולצידו עמדה ילדה בעלת עצמות. גם היא בגילנו. ילדים אחרים קטנים יותר שיחקו מחבואים, כאילו לא אכפת להם מה מטריד את המבוגרים. כל המבוגרים הצטופפו סביב שולחן. הסבים והסבתות והאישה שהאכילה את התינוק ישבו. השאר עמדו. איש אחד הסתובב בעצבנות בחדר. איש אחר החזיק פנקס ועיין בו. נו אליהו, אחד הגברים פנה אל בעל הפנקס, איפה אנחנו עומדים? הוא דיבר בעברית. יהיה לנו רוב של 2/3 או לא? מצבנו הולך ומשתפר, השיב אליהו. בינתיים יש לנו כבר 30 מדינות בעד. ארצות הברית, הקול העמוק של הגבר שדיבר באנגלית מילא את החדר. יס. זאת הצבעה, שלי אמרה. זה בכלל לא טייפ, מייקל לחש לי. זה רדיו. הוא הצביע על השולחן שסביבו הצטופפו אנשים. פעם, לפני המון שנים, היו לאנשים מקלטי רדיו כאלה. התרוממתי על קצות בהונותיי כדי לראות את מה שמייקל ראה לפניי. אבל לא הייתי צריך להתאמץ. כי פתאום, בבת אחת, קמו כל האנשים שישבו ליד השולחן והתחילו לרקוד בחדר. הרדיו שקודם מוסתר התגלה לנגד עיניי. כן, זה באמת היה מכשיר רדיו ישן, שכמוהו ראיתי רק בעבר, או במוזיאונים, והוא נראה כמו ארגז עץ גדול. האישה שהאכילה את התינוק הניחה את הבקבוק הריק ליד הרדיו והצטרפה אל הרוקדים. הגברים הניפו באוויר את הילדים, דלת הבית נפתחה ואנשים נוספים נכנסו לחדר. והצטרפו אל הרוקדים. הילד, שנראה בגילנו, טיפס ועלה על השולחן ומשך אחריו את הילדה בעלת עצמות, וצעק, תהיה לנו מדינה, תהיה לנו מדינה. ומיד הצטרף אליו אחד הסבים, וגם הוא עלה לשולחן, ובקבוק יין בידו, והכריז, רבותיי, כולנו נרים כוסית לחיי מדינת ישראל שתקום. הגיעו ימות המשיח, ליהודים תהיה מדינה יהודית. דן, שרון תפסה אותי בידי. מה? הסתובבתי אליה. הרגשתי איך הלב שלי פועם במהירות. נדבקתי בהתרגשות של האנשים שרקדו בחדר. כאילו אני לא רגיל שליהודים יש מדינה. כאילו לא נולדתי כשיש ליהודים מדינה. כאילו אני שייך לתקופה שבה מדינת ישראל הייתה רק חלום. והנה החלום מתגשם. שרון הייתה חיוורת, כאילו היא עמדה להתעלף. אתה יודע מי זה? היא הצביעה לילד שעמד על השולחן, ועכשיו עזר לאיש הקשיש למזוג יין לגביעים. מי זה? איך אני יכול לדעת מי זה? ובעצם, מה אכפת לי מזה אם אני יודע בדיוק לאיזה אירוע בעבר הגענו? אני יודע לאן הגענו, הכרזתי בגאווה. לאן? מייקל הביט בי. לדעתי, אנחנו נמצאים ב-29 בנובמבר שנת 1947.
דיברתי בטון חגיגי. 1947, עיניה של שלי נפערו לרווחה. מה, תמיד כשאתם חושבים אחורה בזמן, אתם יודעים בדיוק לאיזו שנה או לאיזה יום הגעתם? לא תמיד, אמרתי את האמת. כלומר, בדרך כלל אנחנו לא יודעים כלום. אבל הפעם אני בטוח. הרגשתי מאוד חשוב, כאילו אני איזה בלש גאון שמצליח לפענח תעלומה מסתורית, והנה כולם נשואות אליו בהערצה. בלילה הזה, ב-29 בנובמבר שנת 1947, הייתה הצבעה באו"ם. כל המדינות שחברות באו"ם הצביעו על גורלה של ארץ ישראל, והאנשים שחיו בארץ הקשיבו לשידורי הרדיו שהעבירו את ההצבעה. באו"ם? שלי שאלה? בבניין של האו"ם בניו יורק? זה שכל יום כשאנחנו נוסעים לבית הספר אנחנו רואים? אני חושב, לא הייתי בטוח. שלי קרא. ובכלל לא ידעתי שבבניין הזה התחילה מדינת ישראל. היא נגעה במייקל. אתה ידעת את זה? אני לא מבין, מייקל התעלם משאלתה. על מה בדיוק הייתה ההצבעה? על גורלה של ארץ ישראל. מה פירוש? עד ההצבעה הזאת באו"ם, הבריטים שלטו בארץ ישראל. שמחתי שאני מסוגל להסביר לו. ההצעה שעליה הצביעו באו"ם הייתה האם לחלק את ארץ ישראל לשתי מדינות, מדינה יהודית ומדינה ערבית, וזה כמובן אחרי שהבריטים יעזבו. למה? מייקל שאל. מה למה? לא הבנתי. למה הבריטים הסכימו לדבר כזה? אם הם שלטו בארץ ישראל, למה הם הסכימו שבאו"ם יצביעו? למה הם לא אמרו לאו"ם, מה זה עניינכם בכלל? אל תתערבו, וזהו. שתקתי. הגאווה שהרגשתי רק לפני כמה שניות פינתה את מקומה למבוכה. השאלה של מייקל הוכיחה לי שאני לא יודע הכל. הייתי אמנם בטוח שאנחנו נמצאים ביום שבו נערכה ההצבעה באו"ם על חלוקת ארץ ישראל למדינה יהודית ומדינה ערבית. אבל מה קדם להצבעה הזאת? איך הבריטים הסכימו שהמדינות שחברות באו"ם הן שיחליטו על הגורל של ארץ ישראל? תעזבו כבר את ההצבעה באו"ם, פתאום שרון התעצבנה. אתם לא קולטים מה שאני מנסה להגיד לכם? היא חזרה והצביעה על הילד שעמד על השולחן. אתם לא קולטים שאני מכירה אותו? רוצים להתערב איתי שקוראים לו דודו? איך את מכירה אותו? עיניה של שלי נפערו לרווחה. מה, ככה קורה לכם תמיד? שאתם חוזרים אחורה בזמן ומזהים ילדים? אף פעם זה לא קרה לנו, השבתי לה. ולדעתי, גם עכשיו זה לא קורה לנו. מה שקורה כאן זה שהילד הזה כנראה מוצא חן בעיני שרון, והיא התאהבה בו. זה כל הסיפור. וקרצתי למייקל. הוא החזיר לי קריצה, שהוכיחה לי שאנחנו, שני הבנים, מבינים זה את זה. בתנועה חדה, שרון הסתובבה אליי. טיפש אחד, היא סיננה. אתה לא מבין שדיברת שטויות, ושאין שום סיכוי שבעולם שאני אוכל להתאהב בילד הזה. למה? שאלתי. הוא לא חתיך? הוא חתיך ועוד איך, שרון אמרה. את רואה? שוב החלפתי קריצה עם מייקל. אם היית יודע מי זה, היית מבין איזה שטויות אתה מדבר, שרון אמרה. מי זה? שאלתי. שרון נשמה עמוק. סבא שלי, היא ישיבה. ובבת אחת עזבה אותנו, נכנסה לבניין, ונדחקה בין האנשים שהצטופפו בסלון, ופילסה לעצמה דרך אל עבר השולחן, שעליו עמד הילד.